ביום א' קר גשום בדמותו פגשתי ברחוב שמי הוא אלפי כך את שמו הציג לי אלפי הראשון באלף בית אלפי הראשון הוא אשר לימד אותי איך לחיות ממש כמו אלף בית רק עם אלפי החיים כמו ספר הראשון באלף בית אלף אל תשכחי אלפי הוא האחד ויחיד ותמיד אהבי אלפי הוא שלך תמיד תמיד רק אלפי דברים כמו אלפי הם כמו שרית שנותר מאהבות של העבר אלפי הוא הראשון באלף בית ממש כמו ספר אלפי הוא, אלפי הוא קצת מוזר אלפי הוא ספר חי אלפי אלפי בין האותיות הוא חי אגדה שיש בה מציאות כי לאלפי יש שפה אחרת אלפי הוא מילים כל כך רבות אלפי היחיד לי הוא הראשון לי הוא גם אחרון השאחרב לבוא כי אם אלפי זה תמיד אחרת אלפי הראשון באלף בית אלף אל תשכחי אלפי הוא האחד ויחיד בית תמיד אהבי אלפי הוא שלך תמיד, תמיד רק אלפי.